הרחובות מסביב לאוניברסיטה, יכולים לראות יש פה הרבה בתים, מעונות יפים מאוד, משופצים, ממש תענוג לעיניים. פה גרים הסטודנטים. עברנו את הבתים המשופצים. זה בתים שהם יותר היסטוריים. In a quarter mile, turn left onto Hudson Street. שדרות רחבות מאוד. Learning Center, לא יודע מה זה. Turn left onto Hudson Street. הולך לראות עכשיו נכס באזור של האוניברסיטה, כמה דקות מפה, ליד האוניברסיטה. In 1,000 feet, turn right onto Wally Avenue. Take the next right onto Wally Avenue. הגענו לרחוב ראשי. יש לנו פה מקדונלדס, קאר ווש, תחנת דלק. קצת מתרחקים מהאזור של הסטודנטים. כמה אזור רחוק. Continue on Wally Avenue for half a mile. KFC, יש פה אזורי בילוי, דנקן דונאטס, פיצה, דומינוס. וולס פארגו, בנק מאוד חזק באמריקה. בנק מאוד חזק אבל גם מאוד איטי. In 1000 feet, your destination will be on the right. נכסים קצת יותר מוזנחים כבר. בלילה קשה לראות, אבל... Your destination is on the right. אוקיי. אז זה האזור. יש פה כמה נכסים ומשופץ וצריך שיפוץ. אוקיי, כן, זה נכס מולטי קטן, שלוש יחידות. אני רואה שלידו יש נכס ששופץ לגמרי. רחוב שקט,